סוף סוף חזרנו לשחק אחרי שבועיים של הפסקה כפויה לצערנו. כמובן שאנחנו מוכזבים תמיד להפסיד, אבל אנחנו לאט לאט צריך להחזיר את השחקנים לכושר משחק, לחדות, אנחנו עובדים מאוד קשה במחנה אימון. תוצאה פחות מדאיגה אותי, יותר חשוב לי להרוויח שחקנים כמה שיותר מהר, כי עוד שבועיים וחצי כבר אני מאמין שיהיו משחקים, אז צריך כמה שיותר מהר להחזיר את השחקנים לכושר. אנחנו ביום הרביעי למחנה, איך ההתקדמות מבחינתך? כן, כמו שאמרתי, אחרי הפסקה כפויה, אנחנו צריכים להחזיר את השחקנים כמה שיותר מהר. אנחנו דוחסים המון באימונים, יכול להיות שקצת היו עייפים היום, אבל עדיין אפשר לראות יותר טוב וצריך לראות יותר טוב. אני אדאג להעמיס עליהם עדיין מספיק ולהגיע למשחק הבא ביום ראשון, וגם לנצח ולראות גם יותר טוב. ברק, תודה. תודה.